שלום לכולם, ברוכות השבות לסדרת הסרטונים כל עוד הנר דולק אפשר עוד לתקן, סדרת הסרטונים שמציעה לכם תיקונים לטעויות סטיילינג נפוצות. אז הטעות שאנחנו נדבר עליה היום זה, אני מנהלת מלתחה צנועה ולכן אין לי ברירה אלא להתפשר על בגדים מלאי השלמות. אז איך אני אגיד לכם את זה בצורה הכי ישירה ושאינה משתמעת לשתי פנים? אין מראה עם פחות סטייל מאשר המראה של סמלה עם מיליון השלמות, שצריך לסגור אותה פה במחשוף וצריך להוסיף לחולצה וצריך להוסיף לתחתית או איזושהי חצאית בסיס למטה. פשוט אין דרך שבה זה ייראה יפה וזה ייראה בסטייל. ואני רוצה להגיד לכם שאתם לגמרי יכולות לנהל מלתחה צנועה שיהיה בסטייל ולא יהיה בצורך בהשלמות. איך עושים את זה? קודם כל, יש באמת הרבה יותר אפשרויות היום לבגדים צנועים ממה שהיה פעם, בגדים שלא דורשים בסיס. והדבר הראשון שאתם צריכות לעשות, זה פשוט לעשות את הסוויץ' בראש שלכם. ברגע שאתם תבינו ותחליטו שאתם לא חייבות להתפשר על משהו שזקוק למלא השלמות, אתם תראו שאת הכל אתם רואות באור אחר, כי כבר יהיה לכם ברור שאתם לא מתפשרות על סמלה שצריכה מיליון השלמות. אתם פשוט תיכנסו לחנות ותראו את זה אחרת. ובזה אני מגיעה לסעיף הבא באיך עושים את זה נכון, שזה לא לפחד להיכנס לחנויות. אני רואה הרבה בנות שיש להם איזושהי תחושה שיש חנויות שפשוט אין בהם דברים צנועים. וזה לא נכון, אם קצת תחקרו וקצת תחפרו, ושוב, כמובן אחרי שעשיתם את הסוויץ' הזה בראש שלכם, אתם תגלו שלא חייבים לקנות הכל בחנות אחת. אפשר להיכנס לאיזושהי חנות שהיא כביכול לא צנועה, ופתאום למצוא בחצאית ארוכה, חולצה עם שרוול, סמלה שסגורה למעלה, ווואלה, עוד פריט מאוד מאוד מוצלח למלתחה שלכם. וזה באמת יכול להיות בכל חנות, בכל תקציב ובכל סגנון. וכן, גם אם אתם שומרות גדרות צניעות של 3/4 ושל סגור למעלה ושל חצאית מידו, אפילו רק מקסי, כן, גם אתם יכולות לגמרי לנהל מלתחה עם סטייל ובלי הרבה צורך בהשלמות. עוד שני דברים שחשוב לי להגיד. חסל סדר חולצות בסיס. עוד חצאית בסיס לפעמים יכולה להיות בסדר, אבל חולצות בסיס פשוט לא. במקום חולצת בסיס, שימו איזשהו עליון למעלה וכבר הכל ייראה אחרת. במקום חצאית בסיס, אל תפחדו ללכת לתופרת ולהוסיף תוספת למטה. לפעמים ההוספה הזאת של התוספת פשוט יכולה לאפשר לכם המון שמלות שאפילו יראו מגניב, והתוספת הזאת יכולה להיות פתאום איזושהי תוספת של סטייל. ולגבי הנושא של המחשוף, שהרבה בנות שואלות אותי, כי באמת אני חושבת שזאת אחת הבעיות היותר מהותיות בנושא הזה של הצניעות, דברים שהם כן עם שרוול 3/4 ועם אורך טוב, הם פתוחים כאן למי שהולכת באמת מאוד מאוד סגור. אז כל עוד אתם רק צריכות להשלים במחשוף, זה לא כל כך מפריע. כל עוד באמת הסמלה כולה היא צנועה והיא נראית טוב וכל הלוק שלכם הוא הרמוני, אז לא נורא, אז תוסיפו במחשוף. וגם תמיד אפשר להוסיף שרשרת שקצת תסתיר את זה. אז זהו, בהצלחה רבה, ואני ממש אשמח לראות תמונות שלכם ותגובות שלכם, איך אתם מתרגמות את זה לארון שלכם. ביי, נתראה בסרטון הבא.